וידאו. רגע, אבל תצלמו כאילו משתי הצדדים, כאילו, בבימוי. מה, אני אתחיל מפה? כן. טם טם טדם טם טם טדם. יש את התופים כזה. זה כמו שאתה ילד ואתה עושה קעקוע? למה? זה לא דומה בכלל לקעקוע. זה התרגשות זה? קעקוע זה כואב. לא, קעקוע ילדים. לא מכיר את הקעקוע ילדים? כן, שהיית מלקק את עצמך. בקלפים של הכדורים. כן, אבל אחרי זה תיקח את הוידאו הזה ותערוך אותו. תעשה אותו כאילו... מוסיף תת ומים. לא, יותר מהיר כזה. כן. כן. מה חמוד? צלם אותך. עמד. יאללה. כתום? כן, זה היה כתום. אין לו, לא התבלבלת בצבע? איזה מה שזה הייתה, רואה את זה לא אגב. בטוח. אין, אבל בשבוע הבא עוברים משרדים, לא? זה הקיר שלנו. לא. תודה. אוי, זה לא נעים. טלי, משפיעות שלה. טוב, צריך לספריים. נתחיל לפעמים. לפחות על זה שאתה יורד. זה כן. אלא, זה נגמר עוד רגע. מה נגמר? זהו. הוא נברס את כל הסגול. איזה סגול, אלא? כתום. אני עיוור צבעים. ו? טל שכח פה... ספריים? טל שכח פה את ה... בזונה? מה זה גרדיאנט, אתה יודע? כן, יש לי על זה. יש לך? זה כמו עכשיו אני בזאת הסרט. כן, The Ribbon. בנות? מה אתם אומרות? אני רוצה כפיים בבקשה. בואו בנות. כפיים. טל, לא סיימנו, יש את הסלוגן. רגע, סלוגן. כפיים בנות, נעשה כפיים ביחד. יש גם את הסלוגן? מתחת? לא סיימנו? לא, אבל בינתיים צריך. בנות עשו כפיים. ביחד, מתואמות. זה במאי. סקאז'י? תיקח עוד טייק של הכפיים. רגע, אתה רוצה בשתי וידאוים? מה? חמד! איפה נכנס את זה? מה המרחק שצריך טוב, להיות? תפסיק, תפסיק. צמוד. אחרי זה תמשיך עם מי זה? הסלוגן. חמד! נמצא את האמצע, אבל מה האמצע? תתפרע. חמד!